עכשיו אנחנו עוברים לדוקטור ברוך לשם, מרצה לפוליטיקה ולתקשורת בהדסה. בוקר טוב, דוקטור לשם. בוקר טוב, דוד. מכללת הדסה, כמובן. אנחנו רוצים כמה שאלות איתך. תגיד, קודם כל, השבתון שהוכרז היום, זה טוב לאחוזי הצבעה או לא טוב? כי אתה יודע, כשאנשים עובדים, הם עוברים, מצביעים, אבל ככה הם יכולים לצאת לחופשה. תראה, קודם כל, בוא, אני רוצה לומר לך בגדול, לפני זה, הבחירות לרשויות המקומיות יותר מעניינות, אולי גם יותר חשובות, מאשר הבחירות שיהיו לכנסת בשנה הקרובה, שנה הבאה, משום שבבחירות הארציות שיהיו לא יהיה שום דבר חשוב שיעמוד על הפרק, שינוי, לא בנושא המדיני, לא בנושא הכלכלי, לא בנושא החברתי. מה שהיה בארבע שנים האחרונות יהיה גם הפעם, ואני כבר קוצר הזמן לא אכנס לזה. אז בשביל מה לבזבז כל כך הרבה מאות מיליונים? הרי אתה אומר שכלום לא ישתנה. אף אחד לא יכול לעשות מסע ומתן פלסטיני, אף אחד לא ישנה את הצעות. טוב, עזוב, על זה נדבר בהזדמנות אחרת. זמננו מוגבל, בוא נדבר על הבחירות של היום. הפעם עומדות פה, זה ממש מרתק. קודם כל, בערים המרכזיות יש מרוצים צמודים, שזה ממש אותי מרתק. אני בדרך כלל הייתי מנמנם לי ביום. חוץ מהעיר המרכזית שלנו, באר שבע. חוץ מבאר שבע, שהיא באמת תופעה יוצאת דופן, אבל יש פה באמת... אבל אני אומר על זה משהו אחר בהמשך. הנושאים שעומדים על הפרק, איכות חיים, חינוך וכל הדברים האלה מעניינים, אני חושב שיהיה אחוז הצבעה יותר גבוה, לא רק בגלל השבתון, אלא גם בגלל שעומדים פה דברים להכרעה. אנחנו עומדים בדרך כלל על 51-52 אחוזים, נכון? לא, אני לא... לא, היסטורית. לא, אני מדבר על היסטורית. לא על היום. כן, אני חושב שיותר גם בגלל המרוצים המיוחדים, וגם כן. אני עצמי בדרך כלל, אני לא הולך להשתתף בבחירות העירוניות. אני, בירושלים אני הולך, מפני שיש פה... איזו מין דוגמה אתה נותן לנו, דוקטור לשם? להגיד לנו שאתה לא הולך להצביע? אני מספר לך, לא לסטודנטים שלי. אתה לא שומעים, אה? לא שומעים. לא, באמת, אתה... לא, אבל היום אתה הולך להצביע, כן? כן. התחייבת, זה מוקלט. יון העיר... סוגרים את העיר, יש פה מתחם רכבת. אתה בירושלים? בירושלים. מה צפוי שם? מה אתה חושב? יש שם סיבוב שני? יש סיבוב שני בטוח, לפי כל הסקרים, כן? כן, זה בטווח הטעות הסטטיסטית, כן. אני מעריך שכל הגורמים, גם של החרדים וגם של הליכוד, התאחדו ביחד כנגד ברקוביץ', שהוא מועמד חילוני שמבטיח עיר פתוחה. אני רוצה עוד מילה ברשותך, דוקטור לשם. איך קורה שבמקומות מסוימים, לא מעטים ברחבי הארץ, יש ראש עיר שאתה רואה מכהן כבר 20, 25, 30 שנה, במקומות מסוימים אפילו מעבר לזה. איך קורה דבר כזה בדמוקרטיה? אני אגיד לך מה קרה פה. קודם כל... אין מתמודדים ראויים? לא. מולו, הכוונה, מול אותו... אני חושב את הקרדיט שאלה מועמדים מצוינים. בסך הכל אנחנו מדברים על בחירות, זה לא ועדת מינויים. אז אני נותן קרדיט בדרך כלל לתבונה של האזרחים, אם הם בוחרים במישהו בזמן, כנראה שהוא טוב. אבל שים לב לתופעה נוספת, אם אני מסתכל קצת מהמבט הכולל. בעבר, בעיקר 80 ו-90, הייתה נהירה של ראשי הערים, בעיקר ראשי עיירות פיתוח, פיל הכנסת, משה קצב, מאיר שטרית, ועוד מועמדים, אמיר פרץ ועוד מועמדים אחרים. זה נגמר. כלומר, יש לנו פה איזה תהליך שבו רשות עיר הפכה להיות למקצוע, זאת אומרת, למקצוע לחיים. אנחנו רואים אפילו תנועה הפוכה לפעמים. כן, תנועה הפוכה. עכשיו אנחנו רואים גם את מאיר שטרית וגם את ג'קי לוי. כן, גם את משה ליאון, כן, בהחלט. משה ליאון. תגיד לסיום, פשוט זמננו תם, אני רוצה לשאול אותך, האם למועמד צעיר מתחרה שבא לקרוא תיגר על ראש עיר מכהן, האם ראש העיר המכהן נמצא בעמדת יתרון תמיד? תראה, ראינו בבאר שבע. כן? היה טרנר במשך שנים רבות. נכון. צעיר מאוד והצליח להביס אותו. תראה, בוא, אני אומר, אנחנו, יש פה הרבה ספקולציה של פרשנים. אני למדתי שהבוחר הוא בעל אינטליגנציה ויכולת הבנה בלתי רגילים. הוא בוחן את המועמדים טוב, בודק את רמת היכולת הביצוע שלהם. בעיקר ברשויות המקומיות, ונותן לזה עדיפות. כלומר, אם מישהו נבחר,
אני חושב שרשות עיר לא מגינה על מישהו. אני צריך שאני כותב אותך, יש לי כל כך הרבה שאלות מעניינות, ואני רוצה עוד אחת ככה בקצרה, בקצרה, בקצרה. ראינו שראש הממשלה הסתובב ותמך וזה, האם בבחירות המוניציפליות יש ערך לנאמנות למפלגה ארצית, בעיני הבוחר? לא, זה חלק מתמונת הבוחר. אז הוא סתם בזבז את הזמן, ביבי. הבוחר בוחר במישהו שיעזור לו בבעיות החינוך, בעיות ה... לא תופס, אתה אומר. איכות הסביבה במקום וזה, הוא לא בוחר בעמדות פוליטיות. כן. לא אכפת לו אם הוא בעד הסכם שלום או נגד הסכם שלום. טוב, יש לי כל כך הרבה עוד אימה. שיספק את השירותים שלו. דוקטור ברוך לשם, נעמת לי מאוד, מרצה לחוג בפוליטיקה ותקשורת במכללת הדסה. לך להצביע, התחייבת בשידור. אני אלך לעצור.